הקטע של המקלחות, כי יש מלא בנות וזה ממש מגעיל. אז דיברתי עם קטי, לא משנה, אני לא אגיד את זה במצלמה. החמודה. מה? קטי החמודה. היא באמת היא ממש חמודה. כן, את שהיא מעצבנת. לא, היא ישרה לי. אוקיי. ואז הם עכשיו, יש לי מקלחות לבד. ועוד כמה בנות. אז מה רע בזה? לא, עכשיו זה טוב, אבל בהתחלה זה היה בלאגן, ועכשיו... אוקיי, מה רע פה? נכון, זה די סיוט, אבל מתרגלים ויש פה אחלה חברים והכרנו מלא אנשים, טוב לי. חנוכי. מה איתך? בכיתי פעמיים חבר'ה, אני גבר שבוכה כמו שצריך. הייתי שם, תקשיב, גלית תחתון פה כולם כמו אחים. שנייה, תורו. בן אדם. וואו, והכרתי מלא חברים חדשים וממש כיף לי כאן חוץ מכל הבאסה שיש לפעמים. ואני מתחיל להרגיש את הסוף, זה לא עושה לי טוב. אבל אני נהנה, אל תדאגו. תורי? טוב. יש עוד? גיליתי שהמועצה הכי מגובשת פה שיש זה גליל תחתון. תקשיב, זה מטורף, אנחנו כל מדחים כמו אחים, אנחנו יכולים לבכות אחד לשני, ולא בכיתי אגב. אנחנו יכולים לבכות אחד לשני וכולם אחד בשביל השני, וזה מדהים כמה שאנחנו מגובשים יחסית למועצות אחרות. אנחנו ממש מרגישים כמו משפחה. אז צריך מים, טל. אין מים בפנים.